תקשיבו לסיפור. מלחמת העולם הראשונה, ירושלים דאז. מצב של רעב, פחד, מוות. אנשים אלה מה לאכול, משפחה אחת. החביאה מטבע מאוד יקר שנקרא נפוליון של זהב. מטבע ששווה היום עשרות אולי מאות אלפי שקלים. הם יחביאו את זה בבית, שחס ושלום, אם יהיה, הם ישלפו אותו. יום אחד אחד הילדים, הקטנים, מצא את המטבע. רץ למכולת וקנה עצמו סוכר על מקל. האבא חוזר מהעבודה והוא רואה פתאום המטבע נעלם. הוא שואל את הילד, איפה המטבע? הוא אומר, אני קניתי סוכריה על מקל. האבא השתגע, רץ למכולת, תפס את המוכר, תגיד לי, מה נסגר איתך? בוא נה, בן שלי קונה עם נפוליון מזהב, זה כל החנות יכול לקנות. הוא לא, אחי, ואני איזה נפוליון מזהב? הוא שלם לי עם כמה אגורות. מה שקרן? הוא שלם לך נפוליון. הוא לקח מהבית, שלם לך נפוליון. מה בא למכולת? מה פתאום? שלם לי עם אגורות. התחיל בלגן, אנשים הגיעו, אמרו לבא למכולת, תביא את הכסף, יא גנב! הגיעו למשפט. במשפט, האבא ויתר לו שלא יישבע לשקר, כי הוא בטוח שהוא משקר. ומאז יצא שם רע לאותו חנווני, לאותו בעל מכולת. אף אחד לא רוצה לקנות ממנו, שקרן, גונב נפוליון עם זה. הרחיקו אותו, שמו עליו איקס, מה שנקרא. ונגמרה המלחמה. זמן רב אחרי זה. האבא מקבל מכתב. במכתב הוא מכתב של וידוי. שאדם כותב, תקשיב, הלכתי אז במלחמה בירושלים, אני רואה את הבן שלך מסתובב עם נפוליון מזהב. אמרתי, מה? אם ילד קטן מסתובב עם נפוליון מזהב, בטח המשפחה הזאת עשירה. אמרתי לו, תראה לי את המטבע. הילד שלך הביא לי את המטבע. החלפתי לו עם מטבע פשוט יותר. והוא הלך לקנות אותו במכולת. הבנתי שנגרם הרבה מאוד בלגן בגלל מה שעשיתי. אני לא גר בירושלים, אבל אחרי זה התברר לי. אני כותב לך את המכתב הזה עכשיו, להתוודות ובקש סליחה. זה הטעות שלי. הייתי אנוס, כי לא היה לי מה לאכול, בסדר? תבין אותי. תבינו איזה צער נגרם לאותו מוכר הרי. אולי אבא באמת לא אשם, כי הוא היה בטוח שככה. אבל תחשבו כל אותם אנשים מסביב שציירו אותו, ירדו עליו, קפצו למסקנות. יש משפט מאוד יפה. כדי לחלום צריך לישון. אבל כדי להגשים חלום צריך להתעורר. אני חושב שכולנו צריכים להתעורר. זה מציאות טיפה אחרת. שאנחנו חושבים שאנחנו מבינים אותה. אנחנו מבינים שהוא ככה והיא ככה. הווה דן את כל האדם לקף זכות. אולי אני לא רואה נכון. אולי אל תקפוץ למסקנות לפני שאתה בטוח שזו האמת. אולי האמת יתברר אחרת לגמרי. בהצלחה.